כמו שאמר שמי יריב ורון, אני כבר בערך 15 שנה בתחום של הייטק בכלל, מחברות גדולות בסוף שנות ה-90, בקבוצת יורוקום, אינטרנט זהב, יורונט, סטארט-אפים בתחום הטלוויזיה האינטראקטיבית. וב-2003 הכירו לי את נועם נניר, שהיה לו חברה קטנה לשיווק באינטרנט בתחום ההימורים המקוונים, פוקר, קזינו, בינגו, עוד לפני שידעו בכלל מה זה, התמחה בתחום של שיווק אפיליאטס, ומאז אני בתחום של שיווק באינטרנט. עבדתי שם 4 שנים, החברה הונפקה בשנת 2005 בבורסה בלונדון לפי שווי של $1 מיליארד, צריך לחברה שלי. ומ-2006 הפכתי להיות עצמאי, הקמתי 4 חברות בתחום השיווק באינטרנט, 2 נמכרו, ולפני כשנה עזבתי את היום-יום התפעולי של החברות, והקמתי קרן השקעות עם קבוצת משקיעים מצפון אמריקה, שמשקיעה ביזמים בארץ. ההרצאה היום היא בעצם מעין הפקת לקחים מהרבה מאוד ניסיונות להקים חברות ומיזמים ומוצרים וטכנולוגיות והרבה מאוד כישלונות ומעט הצלחות. ואני רוצה לפרוס בפניכם כמה טיפים שצריך לקחת בחשבון שנכנסים לתחום של היזמות, שמנסים להקים משהו, כי הרבה אנשים מתבלבלים, ויש בלבול בכלל, לא רק בארץ, בכלל בעולם, בין בן אדם שיש לו רעיון לבין יזם. לא תמיד זה אותו סוג בן אדם. והדרך של היזמות היא דרך מאוד מאוד קשה, מאוד ארוכה. זה ריצת מרתון ולא ריצת ספרינט. ואנחנו כישראלים לפעמים קשה לנו עם המרתון, אנחנו רוצים דברים מיד, עכשיו. לפעמים גם לא כל כך מוכנים להקשיב. אז אני אנסה קצת לתת לכם מהניסיון. אני חושב שהדבר הראשון, לפני שנכנסים בכלל ומחליטים להקים איזשהו מיזם או לפתח איזשהו מוצר, זה לא לפחד. כי הנטייה של רוב האנשים זה לבוא עם איזשהו רעיון, להתחיל להתייעץ עם אנשים. רוב האנשים כמובן איכשהו יגידו לא, זה לא מתאים, זה קשה מדי, זה גדול מדי, זה מאתגר מדי, זה יקר מדי, אבל לא צריך לפחד. אם אתם מספיק מאמינים במוצר או ברעיון, בקונספט, במיזם, תלכו על זה. יש אין ספור סיפורים של יזמים צעירים שחשבו על רעיון שהיה מאוד מאוד לפני בכלל שהשוק התפתח, אלך לפני 17 שנה, אנשים של Amazon.com, ג'ף בזוס, היה לו רעיון לעשות חנות, בהתחלה בעיקר של ספרים. זה היה לפני שלרוב האנשים בארצות הברית היה בכלל קישור לאינטרנט. אמרו לו, אתה משוגע, הוא לקח את האוטו, נסע קרוס קאנטרי בארצות הברית, כתב תוכנית עסקית, הקים את החנות, והיום כולנו יודעים איפה Amazon.com נמצא. ואפשר גם ללכת 2-3 אחורה לבחור בשם אנדרו מייסון, שהוא הקים את גרופון, שזה הבא לי גם הראשון. הקים את זה בארצות הברית, בא עם הרעיון של ללכת בעצם לנסות לקשר בין חנויות, מה שנקרא אופליין, חנויות בחוץ, ולנסות להביא אותם לעולם האינטרנט. ואיך הוא חשב לעשות את זה? בוא ניקח את החנויות, מוצרים בחנויות, ניתן הנחה של 80-90% על המוצרים או על השירותים. מעבר לזה, אני אקח 50% מהקופון, וזה יביא לקוחות לחנות. אמרו, אתה משוגע לגמרי, מה זה ישיר לחנות? זה ישיר להם 5% מעלות השירות או מעלות המוצר. הוא הלך בעצמו עם כמה חברים בשיקגו, ברחובות, הלך, סגר עסקאות, הקים את העסק. העסק הנפיק אותה לפני חודש בערך, שווה, אני לא יודע כבר כמה, 15, 16, 17 מיליארד דולר, כי הוא באמת חשב על קונספט שאומר איך בעצם אנחנו לוקחים את כל המנוע הפצה הענק הזה שקוראים לו האינטרנט ומנסים להפוך את זה למנוע פרסום גם לעסקים קטנים שלא מסוגלים עכשיו לקנות פרסום באינטרנט כי זה יקר מדי. אז הוא הלך לחנויות, הציע להם את המוצר ובעצם זה הפך להיות מנוע פרסום עצום
שכבר העתיקו אותו בכל העולם, כולל בארץ. אז דבר ראשון, זה אם יש לכם איזשהו רעיון, לא לפחד, לרוץ עליו. הדבר השני, שנכנסים למיזם, אז מן הסתם צריך לקחת ואו לגייס אנשים למיזם, או לגייס כסף למיזם, לשכנע משקיעים, לשכנע בנקים, לשכנע מתכנתים, צריך לדעת ולהתמחות במחירת הרעיון. צריך לדעת לקחת את הרעיון של המוצר הפשוט הזה או המסובך הזה, ולהפוך אותו לחלום. כי ככה אפשר לגרור או לגרום לאנשים לבוא ולהצטרף למיזם. ניקח את אחד האנשים מן הסתם שידעו לתת פרזנטציה, אני חושב שכנראה הכי טוב, הכי טוב בעולם, וניקח אתכם לסוף הספקטרום שם, ותראו איך סטיב ג'ובס ב-2007 הציג מוצר חדש, כולם כמובן חיכו לו, אז יכול להיות שזו דוגמה שהיא קצת קיצונית, אבל בכל זאת צריך לדעת לקחת את המוצר הכי פשוט, הרעיון האישי שלכם, לדעת לפלרטט בין המוצר לבין החלום. אתה צריך לדעת לגרום לאנשים להתלהב. בואו ניכנס שנייה. This is a day. First one. Well. אוקיי, 2007. Today, we're introducing three revolutionary products of this class. The first one is a widescreen iPod with touch controls. The second is a revolutionary mobile phone. And the third is a breakthrough internet communications device. So, three things. A widescreen iPod with touch controls, a revolutionary mobile phone, and a breakthrough internet communications device. An iPod, a phone, and an internet communicator. An iPod, a phone. Are you getting it? These are not three separate devices. This is one device. And we are calling it iPhone. Today Apple is going to reinvent the phone. And here it is. Now, אז כפי שראיתם, הוא לא בא ואמר, אוקיי, היום יש לנו מוצר חדש, הנה האייפון, הוא לקח, בנה את ההתלהבות, קצת הומור, קצת התרגשות, והציג את המוצר. זה מאוד חשוב, אנשים ממיתים בחשיבות של ללמוד איך למכור רעיון. כל שיחה שיש לכם, עם משפחה, עם בן או בת הזוג, עם משקיעים, עם בנקאים, לא משנה מה, כל שיחה זו הזדמנות להפיק את הלקח, ללמוד את הנואנסים הקטנים, לראות איך אנשים מגיבים ולשפר את יכולת ההצגה. כי זה בעצם הצגה. אתם צריכים למכור רעיון, למכור חלום, סליחה. חשיבות התשוקה. אי אפשר להצליח בעסק בלי שאתם חולים על המוצר, מתים על המיזם, שיש לכם תשוקה וטירוף להקים ולהצליח. זה פשוט לא יכול לעבוד. שעבדתי אצל נועם לניר בחברה של השיווק,
אז היינו עובדים באפיליאט מרקטינג. באפיליאט מרקטינג בעצם סוגרים עסקאות עם בעלי אתרים ברחבי העולם, נותנים להם איזשהו באנר או איזשהו, לא משנה, משהו לפרסם, ומעלים את זה לאתר. עכשיו, כל העולם הזה הוא מאוד דינמי, מקבלים סטטיסטיקה מיידית. כל 10 דקות יש סטטיסטיקה, זה מתעדכן, אתה רואה, מגיעים קליקים, מגיעי התנועה, וזה עולם מאוד מאוד חי. ואני זוכר שבלילות, שהייתי מתעורר והולך לשירותים, הייתי עובר דרך המחשב, לוחץ F5, ריפרש, לראות אם משהו קרה בסטטיסטיקה. בלי התלהבות כזאת, זה לא יכול לעבוד. והיום, כשאני בעל עסק ויש לי עובדים, אני בא אליהם אחרי חודש, וזה גם עסק שקשור באפיליאט מרקטינג, ב-SEO, ב-SEM, אחרי חודש, שואל אותם, קמתם בלילה, כן, הלכתם לשירותים, כן, עברת במחשב, לא, זה לא יכול להיות. אי אפשר להצליח באמת בלהקים עסק ולדחוף עסק קדימה בלי שיש את הטירוף של העשייה. להתחיל בליבה, כשמפתחים מוצר, מאוד חשוב לנסות לנקות רעש שמסביב. יש לכם איזשהו רעיון למוצר, בא אליי איזשהו יזם לפני כמה שבועות, ואומר, יש לי רעיון למוצר שלוקח בעצם תמונות, יודע לאבד את התמונות בצורה אוטומטית, להוסיף להם כל מיני אפקטים וכולי. רעיון נפלא, יש לו כבר טכנולוגיה, הכל נהדר. ואז הוא התחיל קצת להתבדר. כן, ואני רוצה לקחת את התמונות ולעשות להם שיירינג, ולבנות איזשהו משהו בקלאוד, שאפשר לעשות איזה בקאפ וכל זה, ונסה להגיד לו, שנייה, הרעיון שלך זה קודם כל עיבוד תמונה. תתמקד במה שאתה יודע לעשות, במה שאתה רוצה לעשות. אחרי זה, לאן זה יתפתח? נראה, אבל צריך לדעת להגיד לא ולנקות את הרעש, להתמקד בקור, בדברים הכי חשובים שקשורים לרעיון ולמוצר. בדוגמה שיש פה זה, רוצים לפתוח דוכן לימונדה, זה לא חשוב כרגע איך השולחן נראה ואיזה מפה יש ואיזה שלט יש, חשוב אם אתם יודעים לייצר את הלימונדה. וזה לקח מאוד מאוד חשוב, כי יש נטייה בגלל שהכל היום פתוח וקל ונגיש ויש הרבה מאוד רעש והרבה מאוד יחסי ציבור ושומעים על עוד פיצ'ר ועוד פיצ'ר, קל מאוד להתבדר ולא להתמקד בליבה. זה דבר שהוא מאוד חשוב. נגזרת של זה, זה בכלל, או אולי האבא של זה, זה בכלל הפוקוס, על להתמקד. דבר שרוב האנשים לא יודעים לעשות, גם אחרי הרבה מאוד שנים של ניסיון, עדיין היום כשאני מקים משהו, אני תמיד מנסה לראות מה עוד אפשר לעשות ומה עוד. וזה גורם לא רק לבזבוז זמן ובזבוז כסף ומשאבים, אלא גם זה גורם לא כל כך להבין מה העסק עושה. סטארבקס, יש להם היום חנויות ב-55 מדינות, פלוס בים על ספינות תענוגות. יש להם מעל 17,000 חנויות, מוזגים בערך 10 מיליון כוסות קפה ביום, 4 מיליארד בשנה. כל עובד שם צריך לדעת לספק 30 כוסות קפה בשעה. זה במניות שלהם. ואם אני אשאל את כולם פה, מה המיקוד של סטארבקס? רוב האנשים יגידו קפה, אבל זה לא. ואם שואלים, וראיתי רעיון נפלא עם אחד עם הבעלים, שואלים אותו, מה המיקוד של סטארבקס? המיקוד שלנו זה החוויה. ואז באמת הוא אומר, עשינו סקר בין הלקוחות, וראינו שיותר מחצי מהאנשים שקונים כל יום בסטארבקס, לא אוהבים את הקפה, והקפה שלהם באמת מגיע. לא אוהבים את הקפה, אבל באים לשם כי הם יודעים שהם נכנסים לסטארבקס, מקבלים את הקפה מהר, יש להם איפה לשבת, יש להם אינטרנט, יש להם עיתון, הם מוכרים את החוויה. ולכן רוב העבודה של אנשים שמנהלים את החברה זה לדאוג לשמר את החוויה של סטארבקס. כל מוצר שנכנס, כל עיצוב של כל חנות, כל דבר שמוכרים מעבר לקפה, כל דבר מקפידים לראות שמשמרים את החוויה, כי זה מה שהם מוכרים. ולכן המיקוד שלהם תמיד, כל עובד שמגיע לשם עובר קורס מאוד מאוד משמעותי, בכלל לא מדברים איתו על קפה, הקפה זה הדבר האחרון. המיקוד שלהם זה לדאוג לתת את החוויה לאנשים. וגם כשמקימים מיזם צריך להסתכל טוב טוב במראה, להגיד מה אני עושה ולהתמקד ולנסות כמה שיותר לעשות אופטימיזציה על אותו דבר.
להתמחות. יש בחור בשם ארול דמלין. גם חי בארץ 8 שנים, עבר לאנגליה, הקים חברה, חברה נכשלה. ואז אמר, אני לוקח 2 מהחיים שלי עכשיו ולומד כל מה שצריך לדעת על תחום ההלוואות. ולקח ולמד, הלך לבנקים, והלך לחברות כרטיסי אשראי, והלך לכל האתרים שהם מתעסקים בזה, ולקח אשכרה 2 מהחיים שלו, ולמד את כל מה שצריך לדעת על תחום ההלוואות. אחרי 2 גייס קצת כסף, והקים אתר בשם וונגה. הקים את האתר רק באנגליה. וונגה זה בעצם אתר שמאפשר לאנשים לקחת הלוואות קטנות עד 400 פאונד. עשה אינטגרציה עם הבנקים, כדי לראות שיש לבן אדם באמת אשראי והכל בסדר, למרות שגם אמרו לו, זה בלתי אפשרי, הבנקים לא יתנו לך, יש לך מכשולים רגולטוריים, משפטיים, טכנולוגיים, כל דבר אפשרי ניסו להוריד אותו מזה. הלך והקים את החברה. היום החברה שווה מיליארדי דולרים, עושה מעל 150 מיליון דולר רבניו בשנה, ואתר מאוד מאוד פשוט. אתה בא כמה אתה רוצה, אני רוצה 100 פעם, לכמה זמן, 5 ימים, אחרי 5 ימים אתה צריך להחזיר 112 פעם, תוך פחות מדקה הכסף נמצא בחשבון, זה חסר תקדים. אבל, והמסר זה לא איך לקחת את הכסף, הוא פשוט, אין בן אדם בעולם שיודע יותר על הלוואות קטנות מאותו בן אדם. וזה עוד מסר מאוד חשוב שצריך להבין, אותו מוצר, אותו תחום שאתם הולכים להיכנס וליזום ולהקים ולהצליח, אתם צריכים להכיר את התחום הזה מאלף עד תף ומעבר לזה. אני רוצה להקריא לכם קורות חיים של בן אדם. בגיל 7 גירשו את משפחתו מביתו. נאלץ להתחיל לעבוד כדי לעזור למשפחה כלכלית. בגיל 9 אמא שלו נפטרה. בגיל 22 הוא נכשל בעסק הראשון שלו. בגיל 23, קצת ארוך אבל חשוב, בגיל 23 הפסיד בהתמודדות הראשונה שלו, פוליטיקאי. בגיל 24 היה מובטל, ניסה להתקבל לבית ספר למשפטים, לא קיבלו אותו. באותה שנה הלווה כסף מחבר להקים עסק, לקח את הכסף, הקים את העסק, פשט את הרגל. בגיל 25 הוא ניצח בהתמודדות השנייה שלו. בגיל 26 התארס, אחרי כמה חודשים הרוסתו נפטרה. בגיל 27 הייתה לו התמוטטות עצבים, והוא היה שבוע במיטה שלו 30 שנה. בגיל 29 הפסיד בהתמודדות השלישית שלו, בגיל 31 הפסיד בהתמודדות הרביעית שלו, 34 הפסיד בהתמודדות החמישית שלו, 37 הוא ניצח בהתמודדות השישית שלו, בגיל 39 הפסיד בהתמודדות השביעית שלו, בגיל 40 הפסיד בהתמודדות השמינית שלו, 45 הפסיד בהתמודדות התשיעית שלו, 47 הפסיד בהתמודדות העשירית שלו, בגיל 49 הפסיד בהתמודדות 11 שלו, ובגיל 51 ניצח והפך להיות אחד מהנשיאים היותר מוצלחים בתולדות ארצות הברית. יש למישהו מושג מי זה? יפה, מכירים את הסיפור? התמדה. זה אני חושב שהתכונה הכי חשובה שהולכים ומנסים להקים עסק, עוברים כל כך הרבה עליות וירידות. אני חושב שעד שלא תקימו ותנסו, אי אפשר, אני לא יכול להעביר לכם את התחושות של בעל עסק שמקים עסק מאפס. יש לך קרים, יש בקרים שקמים, אתה נמצא על גג העולם, אתה הולך לכבוש את העולם, ולמחרת אתה קם והכל חושך, אתה לא מבין מה אתה עושה פה ולאן זה הולך. ורק מי שיודע להלך בין הטיפות ולהבין שזה מסלול שלוקח זמן ולא צריך להתייחס לכל עלייה, כאילו אתה הולך לכבוש העולם, ולכל ירידה כאילו זה סוף העולם. רק מי שיודע להתמודד עם זה, יכול באמת להצליח. וזה עניין של התמדה. הרבה מאוד כישלונות יש בדרך, הרבה מאוד הפתעות, הרבה מאוד אנשים יפתיעו לרעה, הרבה מאוד לטובה. זה דבר שהוא מאוד מאוד קשה, מאוד מאוד ארוך, וזה בעיקר תלוי באופי. זה אפילו לא קשור
לרעיון, למוצר, לטכנולוגיה, לקוד. לרוב היזמים שמצליחים זה בגלל שיש להם את האופי להצליח. בגלל זה גם אני, אם אני בוחן השקעה היום, 90% מהבחינה זה על הבן אדם. לוקח ומראיין אותו ויוצא איתו לארוחת ערב או איתה לארוחת ערב, משמע טוב. אבל זה מה שצריך לעשות. בסופו של דבר, הצלחה תלויה באופי של היזם. עוד דבר, שמקימים את העסק, מאוד חשוב ליצור מומנטום. זאת אומרת, והמומנטום בדרך כלל נעצר כי לא יודעים לקבל את ההחלטות. לא יודעים, יש לפעמים מתלבטים ומתייעצים ועושים עוד ישיבה ועוד ישיבה ועוד גישה וזה, ולא מקבלים את ההחלטה, וזה יוצר מין דבק כזה, וזה לא טוב. אז מאוד חשוב לדעת לחתוך. גם אם עושים את הטעות, עדיף לעשות טעות ולעשות אותה מהר, מאשר לקחת הרבה זמן ולהתייעץ ולחשוב ולעצור את ההתקדמות של החברה. ולכן קבלת ההחלטות מהירה שחותכים ותכליתי, קבלת כל תכליתי, זה בעצם גורם להתקדמות של החברה. עוד דבר שמאוד קריטי, לפחות עוד פעם מהניסיון שלי, זה בגלל שאנשים לא כל כך אוהבים דברים ארוכי טווח, כי הם מאבדים קצת עניין, וזה מעייף, ואין כוח, ולא רואים גם תוצאה, אז תמיד חשוב לשבור הכל למהלכים מאוד קטנים. גם אם זה בפיתוח, אז אם יש פרויקט, אז לשבור אותו להרבה מאוד סייקלים קצרים, של ימים או של שבוע, כדי שבסוף שבוע אומרים, אוקיי, וואלה, הצלחנו, הנה, הגענו לדבר הזה, בואו נמשיך לדבר הבא. כי אם יש יותר מדי זמן בין הצלחות, או בין שינויים, או בין איזשהו סימנים של התקדמות, אנשים מתעייפים פשוט. ולכן אני מאוד דוגל בבייבי סטפס, להשיג ניצחונות מהירים וקטנים, כדי לגרום לאנשים להיות יותר ויותר עם מוטיבציה ככל שמתקדמים. טוב, זה דבר שברור, כשגדלים ומתפתחים, האתגר הגדול ביותר זה למצוא את האנשים. ונורא קשה וצריך להבין תמיד שכבעל עסק, כיזם, לעולם אי אפשר לשלב את האינטרסים שלך עם האינטרסים של העובדים שלך. תמיד זה דברים שהם בנפרד, ולכן צריך למצוא את האנשים הנכונים שיכולים בעצם להשתלב בחברה ולתת את הדברים שאתה או את כיזם או יזמית לא יכולים לתת. התהליך של הגיוס עובדים זה תהליך שכל אחד כנראה יעשה בצורה שונה. אנחנו למשל אצלנו בחברות בכלל לא מסתכלים על קורות חיים, כי קורות חיים אפשר באמת אני ארוך על הכל. אנחנו, כל בן אדם בחברה, בהיררכיה, מקבל רעיון עם הבן אדם החדש, גם אם הוא קשור למחלקה וגם אם לא, גם אם לא. ומקפידים מאוד לשאול כל מיני שאלות ודברים שהם לא קשורים דווקא לתפקיד, כדי באמת לעשות ללמוד על הבן אדם. מה הדבר הכי מגניב שיש לך בבית? מה המוצר הכי מדליק שראית בחצי שנה האחרונה? בין 1 ל-10, בסולם מזל בין 1 ל-10, איפה היית ממקם את עצמך? בעל מזל 10 או חסר מזל 1? דברים ששם, בן אדם שאומר 4 או 5, מבחינתי אני לא יודע, זה כאילו, ויש המון כאלה, אפילו הרוב, כי הם רוצים כאילו לא להראות שיש להם יותר מדי ביטחון, אבל בן אדם שלא מאמין שיש לו מזל, יש פה איזשהו סימן. מה הדבר שאתה הכי אוהב לעשות? דברים שמאוד חשוב כדי לנסות להבין עוד פעם את האופי של הבן אדם ולאו דווקא את היכולות. היכולות בסדר. יודעים לעשות פילטור נכון אם הבן אדם הוא מתכנת, איזה יכולות יש לו, מה הניסיון שלו וכו'. לא צריך תקורות חיים בשביל זה, יש דרכים אחרות למצוא את זה. בשיווק. שיווק זה לא רק מחלקה בחברה, זה לא עוד דבר שקורה בחברה, זה הכל. אם יש לך מסעדה, אז זה סוכריה ביציאה. אם יש לך חנות, זה הקופה. אם יש לך תוכנה, זה הודעת השגיאה. כל דבר בעצם שעושים בחברה, עולים לטלפון, השלום זה שיווק. כל דבר בעצם אתה משדר החוצה מה החברה עושה, איזה סוג חברה יש לך, וזה צריך להטמיע בתוך הארגון מ-day one. זה 24/7, זה כל בן אדם, מהמתכנת עד
הבכיר ביותר, כל דבר זה שיווק. וצריך לקחת את זה בחשבון מהיום הראשון, כי בלי שיווק לא מוכרים בסופו של דבר. אף אחד פה לא נמצא סתם, אולי כן, אבל אם רוצים להצליח, אף אחד לא באמת מפתח משהו סתם בשביל, בשביל הפיתוח. השראה, שתתחילו להביא צוות ואנשים לתוך העסק, אז תראו שהדבר, דבר שהוא מאוד מאתגר, זה לשמור רמת מוטיבציה בתוך הצוות. וזה מכל מיני סיבות, גם כי זה תמיד לוקח הרבה יותר זמן ממה שתכננתם, גם בגלל שיש המון גירויים מבחוץ והצעות עבודה וכולי, וקשה מאוד לשמור את רמת ההשראה שהתחלנו איתה, שהתחלתם איתה. וזה בכל דבר, זה בחברות טכנולוגיה, זה בצבא ארצות הברית בעירה, זה באלף ואחד דברים. צריך כל הזמן לחיות תחת ההנחה שזאת אותו נגמר, שחייבים מהר מהר להתקדם. יש לכם רעיון ביום שישי, תעשו אותו בסוף שבוע. אל תחכו לשבוע. צריך כל הזמן לדחוף, ליצור מומנטום חיובי מהיר, כי אנשים מאבדים סבלנות. אנחנו נחזור עוד פעם לסטיב ג'ובס, נראה קטע מהנאום המפורסם שלו, הרצאה המפורסמת שלו בסטנפורד מ-2005. I returned Coke bottles for the fight. I loved it. And much of what I stumbled into by following my curiosity and intuition turned out to be priceless later on. Let me give you one example. Reed College at that time offered perhaps the best calligraphy instruction in the country. Throughout the campus, every poster, every label on every drawer was beautifully hand calligraphed. Because I had dropped out and didn't have to take the normal classes, I decided to take a calligraphy class to learn how to do this. I learned about serif and sans serif typefaces, about varying the amount of space between different letter combinations, about what makes great typography great. It was beautiful, historical, artistically subtle in a way that science can't capture, and I found it fascinating. None of this had even a hope of any practical application in my life. But 10 years later, when we were designing the first Macintosh computer, it all came back to me. And we designed it all into the Mac. It was the first computer with beautiful typography. If I had never dropped in on that single course in college, the Mac would have never had multiple typefaces or proportionally spaced fonts. And since Windows just copied the Mac, it's likely that no personal computer would have them. If I had never dropped out, I would have never dropped in on that calligraphy class, and personal computers might not have the wonderful typography that they do. Of course, it was impossible to connect the dots looking forward when I was in college, but it was very, very clear looking backwards 10 years later. Again, you can't connect the dots looking forward. You can only connect them looking backwards. So you have to trust that the dots will somehow connect in your future. You have to trust in something. Your gut, destiny, life, karma, whatever. Because believing that the dots will connect down the road will give you the confidence to follow your heart even when it leads you off the well-worn path. And that will make all the difference. תודה רבה. ארז בן שון.